תוך המרובע מקום פנוי ושם ינטעו עצים ופרחים ויהיה המקום הזה לתפארת ישראל. ושם ניתן לה, אוהל משה. אוהל משה הוקמה כשכונת אגודה. האנשים שהתאגדו לא היו בעלי אמצעים, אבל פעלו יחדיו. נתנו מכספם לקופה המשותפת, הסתייעו בקרן מונטיפיורי שהוקמה למטרות בניית השכונות, רכשו אדמה, בנו שלב אחרי שלב, והמתינו לתורם בגורל, כשהזוכה נכנס לגור בביתו החדש. בתחילת שנות ה-80 יסד סר משה מונטיפיורי קרן לסיוע בהקמת שתי שכונות. אוהל משה נבנתה כשכונה לספרדים, ומזכרת משה כמשכן לאשכנזים. ושתיהן נצמדו לשכונות אבן ישראל ומשכנות ישראל. אני שמח שאנחנו יושבים כאן באחת הפינות שהיו באמת מרובות בשכונה. זאת הפינה שנשארה כפי שהייתה בימים עברו. והמשפחות המייסדות, וביניהן הרבנים פרנקו, הדיה וסורנגה, משפחת השוחט מושון מיוחס, משפחת יצחק לוי מחבר הרומנסרות, משפחת נבון ומשפחת המוציא לאור הראשון בירושלים, שלמה ישראל שיריזלי. הנה אנו מתקרבים לבית של... ברוך הבא. לבית של המוציא לאור הראשון בירושלים, שלמה ישראל שיריזלי. הנה אשתו של המדפיס. הוא התגורר בקומה העליונה, כאן יחד עם בני משפחתו, את המשפחה מבורכת ונהדרת. גם אבא שלו גר כאן, לא כאן למעלה. חלק אבא שלו. ולמטה, בקומה התחתונה, היה בית הוצאת הספרים וגם הדפוס שלו. הדפוס הגדול. כל זכותו, מעלתו של המנוח, שלמה ישראל שיריזלי, הייתה בעיקר בזה שהוא הדפיס בבית דפוסו 3 עיתונים. אחד ביידיש, דר פרדס, השני בספרדית לדינו, אל פרדיזו, והעיתון השלישי זה היה אחד העיתונים של בן יהודה, האור או הצבי, לא, האור. והחלק הראשון שלי, המילון, המילון גם נתפסת גם פה. החלק הראשון. אז זוכרים... אחר כך הייתה מלחמת העולם הראשונה. הראשונה והוא נפסיד. לקחו לנו את כל המכונה, מכונה גרמנית הייתה לנו. אבל עבדה בלי חשבן מסכנה, היה לנו אדם. זה גלגל שלה. גלגל את זה. אז אומרים באותו יום שהכניסו את מכונת ההדפסה הגרמנית הזו, זה היה יום גדול לשכונה. בורות אלה שימשו מעין מפגש. כאן נפגשו נשים ושוחחו כל מה שהעיב בליבם. כאן הייתה מעין פגישה משפחתית, חברתית, שלאחר שכל אישה הוריקה מה שהיה עם ליבה, חזרה לבית, לביתה. בין הימים האלה היו מצפות הנשים לכל יום של שמש בכדי להוציא מהבית את המזרונים ואת הקרים ולנער אותם. ובשעת עבודה הייתה כל אישה שואלת את חברתה, נו, איך את מתקדמת בעבודת הפסח? אבל יום האחרון, לפני חג הפסח, האישה לא הספיקה לעשות את כל המלאכות הדרושות בביתה. השכנים הספרדים פה היו שולחים בשבת את החמין שלהם לתנור.
היינו נשים בבית. כל אחד היה לה, לפי המשפחה שלו, היא משפחה גדולה. למשל, אני משפחה של 9 ילדים. אז הייתי לשה 3 פעמים בשבוע. פה בתוך השכונה היה תנור, והיה מישהו בא, לוקח את הלחם, מביא את הלחם. היינו שכנים טובים, אנשים טובים, כולנו לב אחד. היינו עוזרים אחד לשני. מה שהיה לה חסר לי, השכנה הייתה עוזרת לי, ואני, מה שהיה לה חסר, אני הייתי עוזרת לה. וככה היינו מסתדרים. ואין לך שכונה ושכונה שאין בה בית כנסת. ויש שהעמידו כמה בתי כנסיות, ובתי מדרשות, וישיבות, וכל שאדם צריך לנשמתו. השכונה הייתה שמחה מאוד. הגנים גם כן שהיו כאן תרמו מאוד מאוד לשמחתה של השכונה. מבעד לשעריה ראתה השכונה בתמורות העיתים. שיני הזמן נקסו בבתים, ואבן ציפוי הוצמדה להסתיר את הנקלף, וזפת מכסה את אבני המרצפת, וקסמה של השכונה זועק לשימור ולשיקום. אוהל משה נשארה אי בלב העיר הגועשת. יושבת לה ירושלים כנשר הנושא את גוזליו על כנפיו. ככה הוקמה בשנים האחרונות שכונה שלמה מבני אזרחינו המוסלמים צפונה מזרחה לעירנו. שכונה של בתים גדולים מצוינים במראיהם הנהדר וכליל היופי. עדות לתחילתה של היציאה המוסלמית מן החומות היא קסר אל-מופתי, שנבנה על ידי אחת המשפחות המכובדות מצפון לעיר העתיקה, מוקף בכרמי זית וענבים. קסר אל-מופתי נבנה על ידי סעיד, אביו של אל-חאג' אמין אל-חוסייני, המופתי של ירושלים. כמוהו היו גם קסר אל-חליל וקסר אל-קאדר, אך להם לא נשאר שריד. בתים אלה עמדו בבדידותם מחוץ לחומות עד סוף המאה ה-19.